בזכות שיטות החינוך פורצות הדרך. בזכות תפיסת הגוגיה ומסעות הלמידה בעידן החדש. בזכות החיבורים בחברה הישראלית. ובזכותכם, אנשי ההוראה המופלאים, מצפון ומדרום, מהמרכז ומהפריפריה, צלחנו את השנה המאתגרת שהייתה ומתחילים יחד את השנה החדשה שבפתח. אנשי חינוך יקרים, בזכותכם אנחנו ממשיכים להוביל בחדשנות, במצוינות, בערכים ובחיבורים בחברה הישראלית. בזכותכם אנחנו מובילים את החינוך בישראל קדימה. שתהיה לכם שנת לימודים טובה ופוריה. רשת עמית, חינוך שרואה רחוק.